אנחנו כאן בחפ"ק של עיריית חיפה באוניברסיטת חיפה עם יונה יהב. יונה, תרגיע אותנו. כן, כרגע לא נשקפת סכנה לשום שכונה משכונותינו. נכון שאנחנו מדברים כל הזמן על משטר הרוחות. כרגע הרוחות אומנם לא משביעות רצון מבחינתנו, אבל האש היא לא מסכנת את שכונת דניה. אבל אנחנו מאוד מאוד מבקשים שהתושבים שפונו אתמול לא יחזרו עדיין לבתיהם, יישארו במקומות שאליהם הם התפנו, ואנחנו נודיע להם כל אימת שדברים ישתנו והחזרה הביתה תתאפשר. כרגע עדיין האזורים האלה קיימת כלפיהם סכנה לא מיידית, אבל אנחנו בהחלט לא רוצים שום תרחיש שמישהו ישלם בגופו על כך שלא חזינו מראש את התרחיש הזה. אנחנו מבקשים מכולם להישאר במקומותיהם. לגבי יתרת העיר, אין כל סכנה נשקפת. אנחנו כאן מטפלים בנושא של כיבוי הדלקה. 110 מכליות משתתפות, כ-20 מטוסים, 10 מהם התקבלו מחוץ לארץ, ואנחנו מאמינים, אני לפחות מאמין, שעד רדת החשיכה אנחנו נהיה במקום אחר. מה לגבי הצוות המטוסים שהוזנקו מחול לעזרה? מאיפה הגיעו? הגיעו מרוסיה, מקפריסין, מספרד ומיוון, על פי בקשתו של ראש הממשלה, שאחרי ישיבת הקבינט יגיע שוב לכאן לפגישה איתנו, ואנחנו מקווים שהעבודה שנעשית על ידם היא זו שתכריע את האש. שואלים אותנו לגבי השכונות שסובבות את דניה, ליד, סביוני דניה, למעלה, גולדה, מה לגביהם? שישארו בבתיהם, יהיו קרואים לחדשות, אנחנו לכולם נודיע מה שצריך להודיע, יש לנו דרך להגיע לכל אחד לביתו בטלפון, ואנחנו, שאף אחד לא ייכנס לפאניקה ולא יעשה דברים בזיזים, כי כל פגיעה בנפש על הכביש או כדומה תכאב לנו מאוד. הכי חשוב לא להיות בפאניקה. בהחלט, לשמור על קור רוח ושקט, ובהחלט יש לנו עיר נהדרת, יש לנו תושבים יוצאים מן הכלל, הם מתנהגים בצורה מאוד מאוד אחראית, ואני מאוד גאה בהם. אתה גם פונית מביתך הלילה, נכון? כן, בהחלט. ויש לך איזשהו טיפ למה צריך לקחת שעוזבים את הבית? אני אישית לא פוניתי כי אני הייתי כאן, אבל אשתי והילדים פונו, הם לקחו טיק קטן עם הציוד הבסיסי שצריך, כי סך הכל כשאתה מפונה אתה גם מאמין שאתה תחזור, ולכן זה לא דרמה גדולה. תודה, אנחנו נתעדכן בהמשך. תודה רבה.